לפני כ-20 שנה יצא לי לפגוש כהורה מעורב בתחום החינוך את פרופסור ראובן פוירשטיין, זכרו לברכה. מאוד התרשמתי בעיקר מהחשיבה מחוץ לקופסה, מהאמונה שלו באנשים. ממנו למדתי שפוטנציאל איננו מוגבל. בעצם, עם בני האדם אפשר לפתח את הפוטנציאל שלהם הרבה מעל ומעבר למה שחשבתי שאפשר לעשות לפני. ברבות הימים, כשהפכתי לראש עיר בירושלים, היה לי ברור שאנחנו צריכים את השיטת עבודה הזאת להטמיע גם במערכת החינוך הפורמלית, הקלאסית. הניסיון והפיילוט שעשיתי עם הרב רפי פוירשטיין ועם המכון הוכיחו למעל לכל ספק שלכשנטמיע את כל הליך האבחון והכשרת מורים, דורות של מורים, להבין איך ניגשים לכל ילד וילדה, לומדים את הפוטנציאל שלהם, ומממשים ואפילו מרחיבים את הפוטנציאל, הוא לא פחות מדרמה שיכולה לחולל שינוי מהמערכה הראשונה בתפיסת החינוך של מדינת ישראל. אם יש לי חלום אחד גדול, זה להטמיע, על פי התפיסה של מכון פוירשטיין, להטמיע בכיתות ב' לכל ילדי ישראל את היכולת להבחן ולהבין את הפוטנציאל של כל ילד, חינוך מיוחד, חינוך רגיל, ילדים נורמטיביים, ילדים גאונים, כולם ללא יוצא מן הכלל, ולהגיש למערכת החינוך, למורים, למנהלים, ובעצם לאפיין את הפוטנציאל שלהם, ולהפוך את מערכת החינוך לתופרת חליפות לכל אחד מילדי ישראל. אנחנו עשינו ניסוי שכזה במזרח ירושלים, בבתי ספר, באום טובה, בתי ספר יסודיים לבנות. אני זוכר ש-15 בנות שעמדו לצאת לחינוך מיוחד אחרי שעברו אבחון, תריסר מהם חזרו למערכת החינוך הנורמטיבית. ודווקא התגלה שילדים שלכאורה חשבו שאולי הם צריכים ללכת לחינוך מיוחד, הבנות היו גאונות עם פוטנציאל מאוד מאוד גדול. מבחינתי זה לא פחות מהצלת נפשות שקובע גורלות של תלמידות ותלמידים, ובהפנמה ושימוש בשיטת פוירשטיין אני השתכנעתי מעל לכל ספק שאנחנו יודעים לקחת ולממש פוטנציאל. ובעידן שבו מדינת ישראל מסתכלת קדימה ומחפשת פריצות דרך במערכת החינוך ולדעת לממש את הפוטנציאל העצום של דור העתיד, אין לי ספק ששיתוף פעולה עם תפיסת פוירשטיין לאבחון ולסיוע למערכת החינוך, אין לי ספק שזה יביא לנו בשורה מאוד מאוד גדולה קדימה. אני מאמין מאוד מאוד גדול בשיטה ומודה לרב רפי פוירשטיין ולכל המכון על הסיוע הגדול שנעשה לירושלים בתקופתי כראש עיר.